כתבנו הצבאי נועם אמיר, אנחנו מדברים רבות על ההתבססות האיראנית בגבול עם סוריה, והיום מפה חדשה חושפת בעצם את הבסיסים שם. כן, הניו יורק טיימס פרסם ביממה האחרונה שורה של מפות תצלומי לוויין שמראים בעצם את ההתבססות האיראנית בסוריה. אם מסתכלים על התמונות, אין ספק שנראית תמונה מדהיגה מאוד, של על פניו, כל הנקודות האדומות הללו, זה בסיסים של אסד, שאיראן משתמשת בהם לצורך ההתבססות שלה. יש פה כמה דברים שצריך לדייק אותם. בשיחות שלי עם גורמים ביטחוניים היום על הסיפור הזה, אני מגלה שני דברים. האחד, זה נכון. איראן משתמשת בבסיסים של סוריה, אבל מכאן ועד להתבססות יש מרחק גדול, מכיוון שאיראן נכון לרגע זה לא מחזיקה לוחמים בתוך שטח סוריה, רק מפקדים, אנשים שקוראים את השטח, לומדים את הסיפור הזה, והרבה הרבה מלמדים את סוריה. הדבר השני, ובעיניי המעניין ביותר, שהדבר הזה לא עומד בקנה אחד עם הרצון של אסד. אסד לא רוצה את זה, אבל אסד כנראה שבוי. איראן ורוסיה החזירו לו מה שנקרא את מדינת סוריה, והוא לא כל כך נעים לו מהעניין הזה, והוא נאלץ בעצם לקבל אותה מה שנקרא מאונס. זה בהחלט מדהיג את מערכת הביטחון, זה הדברים שעוקבים עליהם היום, ומערכת המודיעין של ישראל עובדת עכשיו רק על הדבר הזה.